אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ברוכים נדל"ן. יוצא לנו לא מעט פעמים, כמו גם ללא מעט יזמים אחרים, לשמוע את השאלה, יש לי X כסף להשקיע, מה אתה מציע לי לעשות? זאת שאלה שחוזרת על עצמה המון, בפורומים שונים וגם באופן פרטי. הם שואלים באופן כללי והם לא מפרטים ולא מציינים מידע לגביהם, ולכן התשובה שהם מקבלים אולי נכונה בכללי, אבל ממש לא רלוונטית ונכונה עבורם. אני אישית לא מרגיש בנוח לתת תשובה על רגל אחת, כזו שתתאים לכולם. אני מרגיש שזה גם לא נכון. למה? יש כל כך הרבה שאלות שצריך לשאול בעקבות השאלה הזאת, כדי להבין אם המשקיע בכלל מוכן להשקעה. כשאדם עולה ומבקש עצה לגבי מה לעשות עם הכסף, התשובה הראשונה שצריכה להיות זאת שאלה. ואנחנו נדבר בלשון זכר, וזה מתייחס לשני המינים. השאלה הראשונה, ספר לי קצת על עצמך. בין כמה אתה, רווק, נשוי, מה המצב המשפחתי שלך? האם יש לך ילדים? איפה אתם גרים? בבית שלך, שכירות, הורים? האם אתה שכיר? האם אתה עצמאי? באיזה תחום אתה עובד וכמה שנים אתה נמצא בתחום הזה? נכון. שאלה שנייה שאני הייתי שואל זה מה הניסיון שלך בהשקעות? יש לך השקעות שכבר אתה עושה, אין לך מוצלחות יותר, מוצלחות פחות. חשוב לי מאוד שתספר לי קצת, במיוחד מה למדת מהחוויות הללו. נכון. שאלה שלישית, מה מטרת ההכנסה שתייצר מהנכסים? להגדיל הון, פנסיה, לממן לימודים של הילדים, טיול? נכון. שאלה רביעית, זה למה אתה רוצה דווקא להשקיע בנדלן? מה מושך אותך בתחום הזה? שאלה חמישית, האם אתה בסוף החודש מסיים תזרים חיובי, מאוזן או שלילי? מה קורה אם עכשיו חודש או חודשיים? אין הכנסה מסחירות, עד כמה זה פוגע בך תזרימית? שאלה שישית, מה רמת הנזילות שאתה צריך לכספי ההשקעה שלך? ואני רוצה רגע לעצור ולהסביר מה הכוונה. הכוונה היא שמשקיע משקיע כסף, לפעמים הוא לחוץ, פתאום באמצע ההשקעה אני צריך את הכסף בחזרה. אז האם המשקיע המשקיע הזה באמת לשנים, או שהוא אומר לך, תקשיב, יש סיכוי שאני אצטרך את זה פתאום עוד חודש, חודשיים, ויהיו לי הפתעות כאלו ואחרות, שהן לאו דווקא לא צפויות. ושאלה אחרונה וחשובה, האם אתה משקיע מעונך האישי, או שאתה משתמש במינוף כלשהו? וזה רק חלק קטן מהשאלות שצריך לשאול, לפני שמגיעים לאיזושהי תשובה נכונה, עבורך כמשקיע הפוטנציאלי. תכנון פיננסי הוא חלק משמעותי מאוד בהשקעה נבונה. שנובעים ממקום של בשלות ולא ממקום של לחץ. דרך תכנון פיננסי יוצאים מהשאלה הכללית אל ראייה רחבה יותר, כזו שתאפשר לנו לצלול ולהרכיב את חלקי הפאזל. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.